היי גייז, אז לכבוד פורים אני הולכת להפוך את עצמי היום מאישה לגבר. אני מתחילה כמובן עם הצללות באזורים הנכונים. לגבר יש עיניים יותר שקועות, אנחנו יותר רוצים לסגור את הפנים, פחות לפתוח, אנחנו לוקחים את ההצללה נמוך, ואנחנו בעצם מכינים את שטח הפנים שלנו לכל השיער שיהיה מעל. מה שחשוב שלגבר אין גלו, האור שלו מת ומת. אני הולכת ליישר ולחזק את הגבות שלי. ככל שתשקיעו יותר זמן ויותר שכבות, האיפור יראה יותר אמיתי. ולכן גם בהצללות אני עושה שכבה מעל שכבה, וגם עם יצירת השיער על הפנים. אז אני משתמשת פה בכל מיני טכניקות, כל מיני מברשות וכל מיני שיטות, ובכל מיני גוונים. כל פעם אני בוחרת משהו שהוא חום יותר בהיר, יותר כהה, יותר קר, יותר חם, כי זה מה שנותן מראה הכי הגיוני והכי אמיתי לשיער. הטיפ הכי טוב שאני יכולה לתת לכם זה פשוט תשקיעו, תיקחו את הזמן. לעשות את המדריך הזה לקח לי 3 שעות לצלם, אתם רק רואים 2.5 דקות של סרטון. חג פורים שמח, והנה פה אני מדגימה לכם איך לדעתי גבר כנראה מתנהג. אז חג פורים שמח, ואם עשיתם את זה, לא לשכוח לעלות תמונה ולתייג אותי. בהצלחה!